כמו שהבטחתי, הבאתי לכם באמת את הזמר והיוצר שמבחינתי להביא לתוכנית ספיישל יוונית, זה באמת הדבר, השאיפה הכי גבוהה שאפשר להגיע אליה, כי זה באמת באדם שהקדיש את כל כולו ואת כל, והסגנון מוזיקלי שלו הוא ללא ספק מוזיקה יוונית. שלום לך, שלומי סרנגה. ערב טוב. מה שלומך? אני מצוין, מה שלומך? בסדר גמור, האמת שאני לא כזה שומע אותך טוב מסיבה כלשהי, אבל בסדר, אנחנו נדלג על זה, אנחנו נסתדר. טוב, שלומי, אני רציתי קודם כל לדבר איתך, ברשותך, על אביך. אביך היה אמרגן אומנים, ובזכות זה הצלחת, בעצם נחשפת למוזיקה, אבל בוא תספר לנו קצת על, על התקופה הזאת. אבא שלי למעשה היה, הוא לא התפרנס מלהיות המארגן של זמרים, הוא פשוט מאוד אהב, היה חובב גדול של מוזיקה יוונית, ומרוב האהבה שלו פנו אליו כל הזמן בשביל לחפש תקליטים שהגיעו בזמנו מיוון, ולהקליט שירים חדשים שהגיעו לארץ, ועל הדרך גם פנו זמרים שמרוב שהוא היה בעניינים ומכיר את כולם ואת כל המועדונים ואריאנה וכל מה שהיה בזמנו, אז רצו את הקשר שלו, אז הוא ניהל ובזמנו זה היה, היה מקובל כאילו מוזיקה יוונית היה כמו היום שכולם מכירים, או שזה משהו היה בחיתולים עדיין? לא, זה היה, היה אפשר להגיד יוצאי יוון, או יוון וטורקיה, זאת אומרת, הסלוניקאים שחיו פה, היוונים שחיו פה, אתה יודע, יהודים יוונים, אז זה היה כאילו כמו, הוא היה מרגל של אומנים כאילו יוונים, וכל ההופעות גם יוונים וגם ישראלים ששרים ביוונית, אבל היה בזמנו קהל שגדל בבית על מוזיקה יוונית, מהסבא שלו, מאבא שלו, זאת אומרת, יוצא סלוניקי, יוצא, אתה יודע, גם טורקית הלך כאן בתקופה הזאת, הלך מאוד בארץ. אנחנו מדברים על תקופת שנות ה-80, נכון? משהו כזה? לא, אני דיברתי על 70 יותר. 70 אפילו? אשכרה. כן. אוקיי, ואז אנחנו מתקדמים, לגיל 20. הדוד שלך, סמי, היה קלידן במועדון קיסר, נכון? בדיזיקוף תל אביב, ואז הוא לקח אותך שתהיה שם זמר. ואפילו הרבה אנשים אמרו שאתה דומה לזמר קזנג'ידיס, נכון? כן, התחלתי את הקריירה שלי, ממש פרסמו בעיתון, היה רשום קזנג'ידיס הישראלי, ורק אחר כך את השם שלי. זאת אומרת, ככה קראו לי בתחילת הקריירה בגיל 20, הייתי חייל עדיין. אבל זה לא רק תחילת הקריירה, אני הבנתי שגם אחרי זה הסתובבת ביוון, ואנשים כאילו שמעו אותך שר, ואמרו קזנג'ידיס, זה כאילו זה לא... זה הזמר שגדלתי עליו, זה הזמר שאבא שלי מאוד אהב, וזה מה שלמדתי לשיר, הסגנון שלמדתי אותו. זאת אומרת, שאני שרתי יווני, בפעם הראשונה שרתי קזנג'ידיס, כשהתחלתי להופיע שרתי רק קזנג'ידיס, אז מן הסתם, שהייתי גם מאוד דומה לו, כי זה ממש למדתי את כל הניואנסים והמניירות והסגנון השירה הזה שהוא קזנג'ידיס, שהוא זה, ייחודי. אתה יודע, שלומי, אומרים ששני חברים שהם מתחברים אחד לשני כל כך הרבה שנים, הם נין דומים אחד לשני, וזה ממש מגניב שאתה, כאילו שהרצת זמר, ואנשים מהצד אומרים לך שאתה ממש דומה לו, כאילו לקחת את הגנים שלו אליך. זה ממש מגניב. תשמע, אני יכול להגיד לך שנפגשתי עם קזנג'ידיס כמו לפני שהוא נפטר, כמה שנים לפני שהוא נפטר, ושמענו לו את האלבום, ישבנו אצלו בחצר, וגם צילמנו את זה בווידאו. בעתיד, כשיגמר הקורונה, נפתח שוב את המופע שעשיתי לזכרו, בעזרת השם. נקרא בעקבות האגדה. טליוס קזנג'ידיס, זה סיפור חיים המלא שלו, שיש לו סיפור מדהים, מדהים, וזה מופע שמאוד מאוד הצליח. נכון, זה הפסטיבל, אנחנו נגיע אליו גם בהמשך, לפסטיבל הזה. אז שם אני משדר את הקטע שקזנג'ידיס אומר, אני לא יודעת אם זה אני או אתה. אני לא יודע, חבל הזמן, אבל אתה יודע, שלומי, רציתי לדבר איתך מעבר לזה, בתחילת התוכנית אמרתי שמוזיקה זה דבר שמחבר בין אנשים, בין אם אתה מבין את השפה או לא, זה משהו שמחבר. עכשיו, אני הסתכלתי קצת על הקורות שלך, וכמו שאמרת, בגיל 20 התחלת להופיע ביוונית, ובגיל 25 ככה טסת לשנה ליוון, הופעת והבנת יותר את השפה היוונית, אז זה אומר
שבמשך 5 שנים אתה שרת בשפה שלא הבנת אותה בכלל, לא הבנת, כאילו, אתה שר בשפה שאין לך מושג, אולי מילה פה, אולי מילה שם, אבל מבחינת דיבור... נכון, נכון, זה היה ידוע, אמרתי את זה בכל הרעיונות בזמנו, שאני לא מבין את השפה, אבל אני שר את זה כאילו זה שפת האם שלי, אני ממש התחברתי למוזיקה ולנשמה שיש בשירים האלה. איך אתה מסביר את זה באמת, שזמר, כאילו, יכול לשיר שיר בשפה שהיא לא שלו, והוא ככה מתחבר לזה בצורה נונשלנטית כמוך? איך אני יכול להסביר לך, כשאתה מנגן שיר בחליל או בכינור או משהו כזה, שזה כלי שהוא נשמה כזה, שהוא כלי שאתה מוציא ממנו את הסאונד, ואתה גורם לסאונד להישמע טוב, זה לא מכשיר חשמלי, נגיד כינור או חליל, אתה צובע את זה עם האוויר שלך, עם העוצמה של האוויר שאתה מוציא, אז אין שפה. נניח שכנר מנגן על כינור, זה לא מילים, אבל הוא מתרגש, הוא יכול לפקוד מהנגינה, ואתה יכול לפקוד מהנגינה שלו. לגמרי. זה אותו דבר, אתה יכול לשיר שפה שאתה גם יכול לא להבין אותה, אבל עם המנגינה, ואיך שאתה אוהב את השיר, כמה שאתה אוהב את השיר, זה יוצא לך כמו מנגינה. וחבל, אז בוא, אתה יודע, אני בשביל התוכנית ככה גיליתי את המוזיקה היוונית, וזה לגמרי נכון מה שאתה אומר, אתה שומע ואתה יכול להתחבר לזה גם בלי שאתה מבין, כאילו, משהו שם מתחיל להתחבר לך, משהו יכול להתחבר לך. בינינו בארץ כמה אנשים כבר מבינים וכמה אוהבים לעומת אלה שמבינים את השפה, כמה בארץ אוהבים יוונית לעומת כאלה שבאמת מבינים את המילים. לגמרי, גם אפשר לקחת את זה לכל מיני, גם אנשים ששומעים נגיד מוזיקת רגטון וכאלה, כמה מבינים ספרדית, אני לא יודע, לא חושב שרובם בו נגיד. יש משהו במוזיקה. משהו במוזיקה, בקצב, באמת, זה משהו שהוא מרגש בין כולם, וזה גם משהו שהוא בינלאומי המוזיקה, וזה הדבר שהוא הכי כיף. שלומי, כמו שהבטרתי לך, אני רוצה לדבר איתך על הפסטיבל שעשית אתה והמנהלת שלך לפני 2 שנים, פסטיבל בעקבות הזמר סטליוס, בוא תספר לנו קצת על הפסטיבל הזה. אמרתי מקודם שעשיתי מופע לזכרו של סטליוס קזנזידי, זה הזמר שגדלתי עליו, וזה מופע שכל החיים רציתי לעשות, ואף פעם לא היה מספיק זמן בשביל לעשות את זה כמו שאני חושב שזה צריך להיות. זאת אומרת, לא רציתי לעשות את זה בצורה בוא נשיר 15 שירים היפים של קזנזידי, והקהל ימחא כפיים. לא, אני ידעתי שיש לאיש את הסיפור מדהים, שבזכותו הוא נהיה מישהו נהיה, הוא לא נהיה קזנזידי רק בגלל... ספר לנו בקצרה את הסיפור שלו אולי, ספר לנו בקצרה ממש. זה בן אדם שבא מעוני גדול מאוד, שאבא שלו היה לוחם בצבא, היווני שבא הביתה ולא היה להם אפילו חוץ מלחם, זאת אומרת רק ביום שישי שזה כמו שזה ארוחת שישי שלנו כאן בארץ, אז ביום שישי שלהם אז הם היו מוסיפים קצת סוכר ללחם בשביל שיהיה קצת מתוק, זה עוני עוני עוני. עוני ברמה מאוד, והוא היה מאוד, הוא לא שכח מאיפה הוא הגיע. ואתה עשית את הפסטיבל. הוא היה דעתה, אני מתעקש על העקרונות שלו, הוא שינה הרבה חוקים בחלוקת התמלוגים של החברות הקליטים ביוון, לאומנים שלא קיבלו כמעט תמלוגים על כל השירים שלהם, והוא שינה, את כל הדבר הזה שנקרא תמלוגים ביוון. בזכותו היום זמרים מקבלים תמלוגים. אשכרה, עד היום, בזכות הבן אדם הזה מקבלים תמלוגים, בזכות קזנג'ילי, כן, זה יופי. יש לו שיר זינגואל, המנדובל, הוא סיפר שהוא קיבל על זה 12 שקל ביחס להיום, 1,000 דרחמות. שהיום להיט כמו אז, של מנדובל או זינגואל, מכירים את זה בארץ. היום בקנה מידה שאתה יכול לעשות שיר כזה... תדמיין את הלהיט הכי גדול בארץ, ותעשה חשבון כמה כסף מרוויחים ממנו, ותשווה את זה למנדובלה של אז. כן, זה גם יפה שבן אדם, אתה יודע, שהוא דואג גם ל... אתה יודע, הוא דואג באמת לפרנסה ולאומנות של האחרים, הוא מבין את הצד האומני. הוא היה אומן אמיתי. אומן אמיתי, לגמרי. כשאמרו לו שהם לא מסכימים לשלם לו, אז הוא... והיה לו חוזה שהוא חייב להמשיך להופיע, ולהקליט, אז הדרך היחידה שלו לצאת מהחוזה הייתה רק להפסיק לשיר ולהקליט לגמרי, אז הוא הפסיק לשיר ולהקליט לגמרי במשך יותר מ-10 שנים, 12 שנים. אני אסכף על זה יסים. טוב, שלומי, ככה לסיום, אני מבין שאולי בעתיד בעזרת השם יהיה לך שיתופי פעולה עם זמרים יוונים? בעתיד יהיה לנו? תשמע, לפני הקורונה כבר זה היה ממש... צעד אחד לפני שכבר היה לנו הרבה הרבה תוכניות עם יוון.
חברות תקליטים גדולות, אומנים עורכים, לי יש להקה באתונה שאני עבדתי איתם ועשיתי חזרות, הם כבר היו מוכנים, תכננו לעשות שם מופע, הכל בהשעיה עד שיגמר הקורונה. כן, עכשיו הכל דיבורים באוויר עם הקורונה הזאת, האמת, אי אפשר לדעת מה יהיה מחר. כן, ועכשיו זה עוד פעם להתחיל מההתחלה, זה הכל... המונה יתאפס ומתחילים עוד פעם דף חדש ונראה, קודם כל שיגמר. בעזרת השם, בעזרת השם, רק שיגמר ונחזור לשגרה מלאה. בינתיים גם אנשים לא רוצים להתחסן, אז אני לא יודע איך זה ייגמר. אף אחד לא יודע איך זה ייגמר, אבל בעזרת השם זה ייגמר רק בטוב. שלומי סרנגה, כבוד גדול שהתארחת אצלנו בתוכנית, תודה, תודה רבה, שיהיה לך אחלה יום ורק בריאות בעזרת השם. תודה. ביי, להתראות, ביי ביי. תחנת השידור הוויזואלית של בית הספר לתקשורת. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת.